אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י, כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. מה הראשונים מסיני? אף אלו בסיני. אלה, הכוונה, החליף נושא. ואלה, המשך נושא. מה אלה, פרשת יתרו מסיני? אף פרשת משפטים מסיני. רש"י, אשר תשים לפניהם, ולא לפני עובדי כוכבים ומזלות, ואפילו ידעת בדין אחד שהם דנים אותו כדיני ישראל, אל תביאו ברכאות שלהם, שמביא דיני ישראל לפני עובדי כוכבים ומזלות, מחלל את השם. הוא מייקר את שם האלילים לשביחם, שנאמר, כי לא כצורנו צורם, ואויבינו פלילים. כשאויבינו פלילים, בית דין, בית משפט, זהו עדות לעילוי יראתם. לכן כותב הרמב״ם, בסוף הלכות סנהדרין, שהדן בהכרעות של גויים, מרים ידו בתורת משה. הכרעות של גויים אין אף כוונה דווקא שגויים שופטים, יכול להיות שגם יהודים שופטים, אבל הם שופטים על פי חוקי הגויים. אף על פי שהיו כמה פעמים שופטים דתיים במדינת ישראל וכתבו מאמרים להוכיח שזה לא נקרא הכרעות של גויים כי זה יהודים ששופטים, אבל דבריהם לא נכונים והוכחשו על ידי גדולי תלמידי החכמים שזה לא נכון. ורואים גם מדברי רש"י, גם מדברי הרמב״ם, שהבעיה זה לא רק השופט, אלא זה מערכת החוקים. אלה המשפטים, אלה מוסיף על הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. מה הראשונים מסיני? אף אלו מסיני. כל המשפטים זה מסיני. ואם לפעמים חוקי הגויים והחוקים שלנו זה אותו חוק, בסדר, יצא במקרה. אבל המערכת היא לא נכונה. למה המערכת של הגויים היא לא נכונה? שאלה מעניינת. מה הבעיה? הם שופטים. נסביר את הדברים כי הרבה לא מבינים. כל עם ועם בעולם יש לו מערכת חוקים אחרת, יהיה הפקרות, יש את רעהו חיים בלעו. אז יש להם חוקים, אבל מי המציא את כל החוקים האלה? מי אמר כמה אתה צריך לשלם אם אתה מזיק,
אם אתה לווה, אם אתה לא משלם. מאיפה הם יודעים שזה נכון? אנחנו אומרים, זה נכון, באמת, ויציב, כי זה בא מריבונו של עולם. וכמובן, גם עובדי עבודה זר הנוצרים שקרנים מבין הגויים, טענו שזה בא מהאל. אבל אם זה לא בא מהאל, מאיפה זה בא? למה זה מחייב אותי? מי אומר שזה נכון? מי אומר שזה צודק? על סמך מה אתה לוקח את כספי? תיאוריה שנייה, חוזה בין שני אנשים, הסכם חוזי. אני מזכיר לך את האוטו שלי, יש חוזה. טוב, חוזה, כולנו מסכימים. התחייבת, צריך לקיים. אבל מה, כל החוקים של כל מדינה ומדינה בעולם, מישהו חתם על חוזה? איזה חוזה? איזה חתיעה? איזה חתם? תיאוריה שלישית. זה ככה מסורת. מסורת, דורות. מסורת קדושה. קדושה וקדושת הדורות. למה זה קדוש? ואם עושים שטות כל הדורות, אז צריך להמשיך בזה. וגם יש כל מיני חוקים חדשים, שום מסורת, שום דורות. תיאוריה נוספת. העם רוצה. העם, מה שנקרא האמנה החברתית. העם חתם אמנה. זה רצון העם. העם קובע את החוקים. העם קובע את החוקים. על זה יש גם כמה קושיות. אתה בטוח שהעם קובע את החוקים? אולי, אולי. בדמוקרטיה הישירה של אתונה הקדומה, שהיה שם הצבעה, כל חוק, כל האזרחים הצביעו, כמו בקיבוץ. לא, אז זה כל העם. ואתה באמת חושב שבאתונה העתיקה לא רימו את העם, לא סיפרו לו סיפורים, לא עשו לו מניפולציות. אתה באמת חושב ככה? אתה חושב שהעם הם כאלה חכמים שאפשר לספר להם סיפורים? אפילו היום בצהריים דיברנו איך רימו את העם ולקחו להם את כספם. אתה חושב שבאתונה העתיקה לא היו דמגוגים שידעו לדבר יפה? לא היו סופיסטים? סופיסטים, אנשים מומחים לשכנע מה שאתה רוצה תמורת תשלום? נו, באמת. וזה בדמוקרטיה הישירה. אבל בימינו אין דמוקרטיה ישירה. מי מחוקק? חברי הכנסת. כי אני בחרתי חברי הכנסת, והם מחוקקים. וחברי הכנסת, מה שהם מחוקקים, זה חייב להיות אמת? זה חייב להיות מוסרי? מי הם בכלל?
כדי להיות פקיד ממשלתי, יש תנאי סף. להיות שואב, שופט, זה תנאי סף. כדי להיות חבר כנסת, אין שום תנאי סף. אפשר לבחר, אמרת, אידיוט, שקרן, גנב, ערבי, ערבי ששונא את מדינת ישראל, ואומר את זה בכל רם. שחקן כדורגל, נכון? רצו במפלגה, כי זה ימשוך קולות. שחקן כדורגל. וחברי כנסת, בכלל לא יושבים בכנסת. ראיתם פעם תמונה של הכנסת? יש שני אנשים, הדובר ועוד אחד שמחכה לתור. איפה כל האחרים? בקפטריה, עסוקים שם בקואליציות ובקומבינות. אתם רוצים שאנחנו החרדים נהיה איתכם בקואליציה, אז תחתמו על החוק הזה. אם לא, אנחנו לא באים לקואליציה. טוב, טוב, טוב. טוב. מה זה פה? וזה צודק. ובשם זה עושים עוול לאנשים. ולוקחים את כספם. ומאנישים אותם. ומכריחים אותם לשלם כל מיני מיסים. זה שטויות. זה החוקים אשר תשים לפניהם, ולא לפני הקום. השיטה הקיימת עכשיו, זה נקרא פוזיטיביזם. משפטי. מה זה פוזיטיביזם? זה מגלה באנגלית, to posit. מה זה to posit? לשים, לציב. כלומר, זה מה יש. שכוח, זה מה יש. אז בגלל שזה מה יש, זה מוסרי. זה עובדה. זאת אומרת, החוק הוא דסקריפטיבי ולא פרסקריפטיבי. דסקריפטיבי הכוונה תיאורי, הוא מתאר, זה מה שיש. פרסקריפטיבי, פרסקריפשן, זה מה שצריך להיות. אז אנשים קובעים חוקים במדינות שונות על פי רצון העם, במקרה הכי טוב, שמרמים אותו, כמו בתונה, בנציגים של העם, שעושים קומבינות וטריקים. וזה מה שמחייב. וזה יצירה אנושית של בני אדם, שרובם לא מי יודע מה, חכמים או מוסריים. אז אתה נגד המדינה? אני אמרתי, אני נגד המדינה. אני בעד המדינה. אני בעד הכנסת. אני בעד הממשלה. אבל הם לא יכולים לקבוע חוקים. אמר רבינו הרב צדוק, המדינה הקדוש. יש שני דברים מקולקלים במדינה. המשפט והחינוך. גם החינוך מקולקל. מלמדים את הילדים. שטויות, הבלים, כפירה. זה נורא. כמה יש ילדים בבית ספר? לא זוכר. 2 מיליון. 2 מיליון ילדים. הורסים להם את הראש. מכיתה א'. גם מהגן. זה נורא.
זה הלב נשבר. חגיגה, היום, כיתה א', ברוך הבא. אבל מה ילמדו בכיתה א'? דברי כפירה, ורישות, ובלבול. ילדים קטנים, בני שש. הבל פה, שאין בו חטא, שלא חתום. זה נורא הדבר הזה. וגם המשפט. הצבא, בסדר. מדינה, בסדר. בסדר, לא 100%, אבל בסדר. הממשלה, בסדר, בסדר. אנחנו לא מדברים על כל זה. זה שיעור אחר. אנחנו מדברים על המשפט, והם קובעים את המשפט. הם קובעים מה צודק, מה לא צודק, מה עוול, מה לא עוול, מה מוסרי, מה לא מוסרי, בממון שבין אדם לחברו. אדם עובד קשה. אין לו מיליונים. דיברנו בצהריים. מנהלי הבנקים רימו אנשים תמימים. ובסוף נידונו לבית סוהר ולכנסות. עררו בבג"ץ, ביטלו בית הסוהר. רק כנסות. יש פתרון שלא ישלמו את הכנסות. לתלות אותם. אז יש כלבם. כמלא בדרה במיני. זה נקרא הפוזיטיביזם המשפטי. הוא לא קשור למוסר. הוא לא קשור ללאומיות. אז מה אתה רוצה מהגויים? הם באמת מסכנים. זה מחלוקת אחרונים. הגויים חייבים לדון. שבע מצוות לנוח. הם לא דנים. אחד משבע מצוות לנוח, דינים. הם לא דנים, חייבים איתם. לפי שיטה אחת, הרמב״ם. לכן, שמעון לוי, הרגו כל שכם, כי הם לא דנו. את שכם, כי הוא חטף בחורה, לא דנו. אבל איזה חוקים הם צריכים? מחלוקת אחרונים. יש אומרים חוקים. צודקים, לא אכפת לי איזה, העיקר שיהיו צודקים. לא חוקי גרמניה נאצית. שיטה שנייה, חוקי התורה. גם בני נוער חייבים לדון על פי חוקי התורה. מה זה חוקי התורה? חוקי התורה זה שלנו. כן, אבל גם בתורה שלנו כתוב איך צריך לדון דיני בני נוער. הם צריכים לשאול אותנו. מה דבר ישאלו אותנו? מה ישבו פה בישיבה? ילמדו את זה שולחן ארוך? נו באמת. זה הבעיה. תבקשו רב, שיודע אנגלית, ניתן לכם שיעורים, גמרנו, נו באמת. אפילו היה רב שעשה את זה. הרב הרצוג. הרב הראשי לאירלנד. ידע אנגלית פרפקט, כתב ספר The Major Trends of Jewish Law, הקווים הראשיים של החוק היהודי, הסביר בשפה משפטית שגויים מבינים את כל יסודות המשפט. אם הם רוצים, אפילו לא צריכים להזמין רב שייתן להם שיעור באנגלית. יקנו את הספר של רב הרצוג, וידעו מה צודק, מה לא צודק, גמרנו. כמה זה יעלה להם. אבל יש אחרונים אומרים לו, הם לא חייבים לקנות את הספר של הרב הרצוג, הם יכולים להמציא חוקים בתנאי שהם צודקים. בחוקים שלהם צודקים, הם לא מוסריים. וגם מדינת ישראל, החוקים, זה חוק אנגלי, קצת אנגלי, קצת טורקי, לבמי, איזה פרס ניחומי,
רבע שורה, משפט עברי. זה בכלל חוקים לא צודקים, לא ישרים. אז מה אתה מציע? אתה לא מציע כלום. אז לא יהיו פה חוקים. ינדר למוסיה. אני רק מסביר למה זה נקרא מרים ידו בתורת משה. אני רק מסביר מה שרש"י אומר, שזה נקרא מחלל את השם. שלא תגיד, אתה קיצוני, אתה לא מודרני, אתה לא ממלכתי. אני לא ממלכתי. וזה כזה דברים. זה אחריות עצומה, החוקים. משה רבין יושב מן הבוקר עד הערב ודן. הוא אומר לו, יתרו, נבול תיבול. זה בלתי אפשרי. אז מה, תראה מה תעשה. שרי 10, שרי 150, שרי 100, שרי אלפים. הדבר הקשה יביאו אליך. בסדר. אני מקבל. בסדר. רש"י מביא. כי יתרו נתן נפשו על זה. זה כאב לו ליתרו. מה אכפת לי כאב לו כאב? כי אני מכיר. כל יום באו 400 אנשים עם עצות למשה רבינו. המכונה ביידיש, עצס גייבר, נותן עצות. עצות, עצות. כל היום אנשים מטלפנים, נותנים לי עצות. אני מקשיב ואני מוסרב כל העצות. ממילא אני יודע כי כבר 700 אנשים נתנו לי את העצה הזו. אולי במקום לתת לי עצות, תעשה אתה. אני עושה את זה. הוא רק נותן עצות לאחרים. אבל יתרו, לקח אל הלב. זה כאב לו, הוא רצה. טוב, קבל עצה. קושיה. ומשה רבין לא חשב על זה לבד? זה כזה מסובך? לעשות ביזור? דצנטרליזציה? זה כזה מסובך? ודאי משה רבין לא חשב על זה. הוא פחד. אולי דיין אחד יעשה עוול. אני לא יכול, אני לא יכול, אני אעשה עוול. הוא אומר, יתרו, אתה צודק, אבל מה נעשה? נבול תיבול. הוא פחד שיעשה עוול. אנשים, החברה, היא מלאה עוולות. ובהתחלת פרשת משפטים, זה הנושא הכי נורא. מילא אדם הפסיד כסף, זה כסף. מה, עשתה לקחת אותו מעל כסף? לא, כסף. אבל פה זה עבד. זה האדם הכי אומלל עלי אדמות, הוא עבד. מה זה עבד? כלום. שום דבר. עושים ממנו מה שרוצים. מתעללים בו. וגם העבד הזה הוא לא חייב להיות צדיק. הוא נמכר בגניבתו. בסדר. הוא גנב, נמכר בגניבתו. גם נמכר באוניו, הוא נמכר בגניבתו. אבל אי אפשר לעשות לו עוול, אי אפשר להתעלל בו. הוא בן אדם. אתם יודעים איך האמריקאים התעללו בקושים שבאו מאפריקה? אני לא מדבר על הספרדים שהגיעו לדרום אמריקה. אני לא מדבר על האמריקאים המשכילים מצפון אמריקה. איזה התעללות, איזה רישות. אי אפשר לתאר. ולא שאלו את הקושי אם הוא רוצה להיות אבן. ומי שברח,
חתכו לו את האוזניים, חתכו לו את הרגליים, נתנו לו מכות רצח. איזה רשעות, אי אפשר לתאר. וחשבו שזה בסדר. זה לא בן אדם זה. זה נורא. אז אנחנו אומרים, צריך להגן עליו, על האבן הזה. אפילו על האבן, וגם על כל הרשימה. אז זה ריבונו של עולם, הוא רוצה שיהיו חוקים צדיקים. זה כתוב בספר אורות כמה פעמים. שמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם, אבל נתן לבני אדם שיהיה דין אמת למיתו. ודן, וכל דיין שדן דין אמת למיתו, שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כי מעשה בראשית זה לא רק שמיים, זה ארץ. זה אנשים פה. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חן לכל גוי. ומשפטים בל ידעום? הלוויה. משפטים בל ידעום? למה משפטים בל ידעום? יש חוק נפוליאון, יש חוק רומאי, יש חוק אנגלי, יש חוק טורקי. אז יש להם משפטים. מגיד דבריו ליעקב ומשפטיו לישראל. השם מגיד דבריו ליעקב ומשפטיו לישראל. זה לא עשה לכם לכל גוי. ומשפטים על ידי הוא. אז הם עושים עוול מהבוקר עד הערב. לא אמרתי בכוונה. היו אנשים טובים. ניסו לעשות שיהיה טוב לכולם. ג'רמי בנטון. לפי המבטא, הבנתם, שהוא אנגלי. אמר, מה זה פה? אדם יושב בבית הסוהר שנים על עבירה קטנה, אדם משלם קנס מצחיק על עבירה גדולה, צריך לעשות סדר, לעשות סדר, צריך קנה מידה. מה חמור? יותר חמור? פחות חמור? אפשר לדעת מה הקנה מידה שלך? הרי לא, לא, אלוהים אמר. הוא אמר, טוב. תועלתנות. utilitarianism. מה שטוב לכולם, זה החוק, החוק. החוק זה מה שטוב, מה שהכי טוב להכי הרבה אנשים. הכי טוב להכי הרבה אנשים. עד כאן, בנטון. ומי שהלך בדרכו, ג'ון סטיוארט מיל. מי שחונה, בלי שעשור להכנות, מפריע להרבה אנשים, קנס. הרבה אנשים נוסעים וזה. בואי נה, בואי נה. אפשר להרוג אדם אחד וככה יהיה טוב למיליון אנשים? לא, לא אמרתי את זה. כן אמרת את זה. לא אמרת את הדוגמה הזאת, אבל אמרת כלל כזה. בואי נה, בואי נה. מה זה הכי טוב להכי הרבה אנשים? מה, מה, הכי טוב כלכלית? אולי הכי טוב מוסרי, שיהיו מוסריים? אולי הכי טוב שיהיו חכמים? אולי הכי טוב שיהיו קדושים? מה זה הכי טוב? מי מחליט מה זה הכי טוב? אני לא בא בטענות אל בנטון, מה רוצים ממנו? גוי. גם אני לא בא בטענות את ג'ון סטיוארט מיל. גוי. ומערכות החוקים הולכות ומשתנות בכל המדינות. הכנסת מתחלפת. פלופ, חוק מתחלף. פלופ, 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 שם שבת. אבל במדינת ישראל, שיש לנו חוקה מן השמיים, אתה משתמש בזבל הזה?
אתה מטורף? אתה לא נורמלי? אתה מרים ידו בתורת משה? אתה עושה חילול השם? היה פעם בבית וגן שופט דתי, באמת אדם טוב, בעל קריאה טוב, פרשת משפטים או שופטים, אמר הרב מנהר, אתה לא קורא, איך אתה יכול לקרוא את הפרשה הזאת ואתה מרים ידך על תורת משה? נעלב, שיגיד תודה שלא זרקו אותו מבית הכנסת. צריכים לו לשם שיהיה אפשר לתאר. הדברים מתחזקים על ידי דברי רש"י. חידה, כל אשר דיבר אלוקים נעשה ונשמע, נכון? מפורסם. מתי אמרנו את זה? חידה. לפני מה? לפני משפטים. לפני מתן תורה. כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אחרי מתן תורה? לפני מתן תורה? חידה. זו חידה מאוד קשה. מה? לפני זה רק נעשה. אבל הפסוק המפורסם נעשה ונשמע, זו חידה קשה מאוד. כי אי אפשר לענות לא מה שכתוב בתורה. חידות אחרות אפשר להמציא. זה כתוב בסוף פרשת משפטים. כתוב בסוף פרשת משפטים? כן. אבל מה זה עושה פה? אומר רש"י, פרשת משפטים נאמרה לפני פרשת יתרו. אפשר לקבל חומש רש"י? פרשת משפטים לפני פרשת יתרו. אבל זה כתוב אחר כך. אין מוקדם ומאוחר בתורה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא משנה את הסדר, ואתה לא תגיד לו מה לעשות, בסדר? יירגע. כי תראה חמור, גר, לא תבשל גדי, ילך מלאכי, כ"ד. ואל משה אמר, סוף פרשת משפטים, עלה אל השם. מה עלה אל השם? אני יורד משם. רש"י, פרשה זו נאמרה קודם עשרת הדיברות. קודם עשרת הדיברות. ובדלת בסיוון נאמר לו עלה. המשך רש"י, ויאמר השם אל משה, אבל זה מחלוקת כף דלת גימל, קראת כף דלת גימל, כף דלת דלת, ויכתוב משה מבראשית ועד מתן תורה. מה כתוב דלת? יכתוב משה את כל דברי השם לפני מתן תורה, מבראשית ועד מתן תורה, וכתב מצוות שנצטוו במראה, וישכם בבוקר בחמישה בסיוון. זה איך רש"י אומר דברים גאים? זה מחלוקת תנאים. מחלוקת תנאים. רבי ישמעאל אומר, קודם מתן תורה. רבי יוסי ברבי יהודה, אחרי מתן תורה. רש"י, קודם מתן תורה. רמב"ן, אחרי מתן תורה. שיטתו של הרמב"ן, יש מוקדם ומאוחר בתורה. שיטת רש"י, אין מוקדם ומאוחר.
בסדר, בסדר, אין מוקדם ומאוחר. אבל, אבל יש סיבה. למה המוקדם כתוב אחרי המאוחר והמאוחר, יש סיבה? זה רש"י לא אומר מה הסיבה. עכשיו הבנו מה הסיבה. זה לא רק שפרשת משפטים מחוברת לפרשת יתרו. פרשת יתרו, עשרת הדיברות, השם מדבר בהר סיני. אלא זה קדם לעשרת הדיברות. הצד הפרקטי, המעשי, קדם. כי אנחנו על פני כדור הארץ, אנחנו לא בשמיים. אמרו הנוצרים, אתה עני? לא נורא. אשרי העניים. העניים פה יהיו עשירים שם. אני מסכים, אדוני הכומר. אז יש לי רעיון. את הכסף שלך תיתן לי ולילדים. ככה תהיה אני, נלך העולם הבא. מי אני הפשוט? לא מגיע לי עולם הבא. אני סתם פושט, שיהיה לי עולם הזה. אבל אתה הכומר, לך העולם הבא. לכן הבגד שלך מזהב. לא יודע איך קוראים לבגד הזה, אפוד, לא רוצה לומר אפוד. בגד זהב. תביא, אוקיי? וגם הכנסייה מלאה דברים, זה תביא. אני דואג לך, שיהיה לך עולם הבא. אין בעיה, יש עולם הבא. אבל בינתיים, אנחנו בעולם הזה, ומתכוננים להישאר. הרבה זמן. וצריך שיהיה פה צדק, ולא עולם של עוול פה. ולכן, רש"י הולך לפי שיטת רבי ישמעאל שאין מוקדם ומאוחר בפרשת משפטים ניתנה לפני מתן תורה. אפשר לקבל ספר אורות התשובה פרק י"ג. פרק י"ג אורות התשובה הכרחיות, לא, זה לא, זה כן יודעים. אורחות תשובה רוחנית ומעשית. דרך דלת, היי, פרק י"ג פסקה ה'. דרך התשובה יותר מקורית וטובה. כולנו רוצים לעשות תשובה. עכשיו, זה הדרך היותר מקורית. מקורית אין הכוונה מעניין, אלא מהמקור וטובה. הנובעת מאור התורה בעולם. לעשות תשובה מתוך תורה. יש עוד דרכים לעשות תשובה, להתרגש, רגשי קודש, תורה. היא השינון, ללמוד הרבה, בחלק דיני ממונות. בכל המשפטים שבין אדם לחברו, הכלולים אצלנו בלימוד חושן משפט, בכל הבקיאות הגרסאית יותר בהירה, וכל החריפות הישרה והרחבה יותר אפשרית. ללמוד בבא קמא, בבא בתרא, בבא מציעא. גם כתובות. כתובות זה כמעט הכל דיני ממונות. בין איש לאשתו. אתה צריך ללמוד דיני ממונות. לא דיני ממונות כמשל. ארבע אבות נזיקים. השור זה היצר הרע שתוקף. הבור זה השקיעה בתוך הזה. המבעה תאוות האכילה. השן ככה מסביר האריזל. הוא צודק, אבל לא לזה הוא מתכוון. מתכוון רגיל.
צריך ללמוד חושן משפט, משפטים. למה? מה זה קשור לתשובה? היא מתקנת את כל מכשולי הלב שבחיים. אדם יש לו מכשולים בלב. הלב הוא טוב, האלוהים עשה את האדם ישר. אבל הלב של האדם מתעקם, מתקלקל, מושחת, מקולקל. לא מעט חושן משפט, בבא מציע, בבא כמה, בבא מציע, בבא בתך. הלב שלו מתיישר. הוא מעמידה את הצדק האלוקי על בסיסו הנאמן. כן, אבל מה, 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 מה זה קשור לאמונה בשם? ונוטלת את מחץ הספק והנבוכה מתוך הנשמה. הנשמה יש לו ספקות. יש אלוהים? אין אלוהים. יש נשמה? אין נשמה. יש עולם הבא? אין עולם הבא. יש טוב, יש רע? אין טוב, אין רע. לומד בבא קמא, כל הבעיות מתמלא אמונה בשם. למה? על ידי שמאירה היא באורח הבהיר את הדרך של החיים המעשיים. כמובן צריך ללמוד גם השפעה מוסרית ויונית, ודאי צריך ללמוד אמונה ומוסר. ולכן רש"י אומר, פרשת משפטים קדמה לפרשת יתרו. אז למה זה כתוב לא לפי הסדר? כי באופן הגיוני, יתרו זה השורש של משפטים. מתוך אנוכי השם אלוקיך וכולו, יש משפטים. אבל מבחינה חינוכית, פדגוגית, משפטים זה קודם. אם אתה לא עושה משפטים, אם אתה אדם עקום, זה לא עוזר שתשמע אנוכי השם אלוקיך, זה לא עוזר שתשמע לא תגנוב, לא תרצח. הזוהר אומר, אתם יודעים איך אפשר לקרוא לא תרצח? לא תרצח? לא תגנוב? יאללה חבר'ה, נו באמת. לא תנף? לא תחמוד? כבד את אביך ואת אמך? זוכר את יום השבת? לא תישא שם השם, אנוכי השם אלוקיך. כמו הבן אדם שהעליב את השני באמצע בית הכנסת, אמר לו, אידיוט מטומטם. אמר לו, רב תראה, זה לא הולך כך. אתה צריך לבקש סליחה. שבת הבא, אתה מבקש סליחה. תגיד, מה יכול לבקש סליחה? תגיד לו שאמרת לו, אידיוט מטומטם, וזה לא נכון. הוא לא אידיוט, הוא לא מטומטם. טוב, טוב, הרב אומר, שבת הבא. לפני שבוע אמרתי שאתה אידיוט ומטומטם. זה לא נכון. אתה לא אידיוט. אתה לא מטומטם. אמר, הרב, מה אתה עושה? זה מה שהרב אמר לי לומר, אבל לא בניגון הזה. אני לא מוכשר במוזיקה. אז ככה גם אפשר לקרוא. פעם ראיתי כזה ציור, משה רבין לקח את הלוחות, שבר, נשבר לחתיכות. באו עשיו, מצאו חתיכה, תרצח. באו ישמעאל, תגנוב. באו עמון ומואב, תנף. בא יהודי חרדי, לא, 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 לא. הכל לא. אז מי שלא מקיים משפטים, זה לא יעזור שישמע עשרת הדברות. הוא יעקם את הכל. ולכן, רש"י אומר, זה ניתן לפניך. וריבונו של עולם, ואנחנו שופטים על פי חוקים מן השמיים,
יתר על כן, ריבונו של עולם, הוא נמצא בבית דין. אלוהים ניצב בעדת אל. הוא נמצא בבית הדין, ריבונו של עולם. רב עמי, אין היה שבת א' ח', רב עמי ורב אסי, הוו יתווה וגרסה בין העמודה, היו יושבים ולומדים בין העמודים של בית המדרש, וכל שעתה ושעתה, כל שעה ושעה, הוו תפחי העברה דדשה, היו דופקים בדלת של בית המדרש, ואמרי, איקה דאית לדינה? מישהו יש לו דין, דין תורה, כסף, ליאול ולטה. יבוא ויכנס ויבוא. כלומר אומר הרב, תורת חיים, מהירה לנתיבות החיים, החיים החברותיים, אי אפשר שיתקיימו בלא כוח דין ומשפט. ועסק תורתם העיונית שלא יפריע מהלך השלטה המעשית. הם לומדים, לומדים בתורה, אבל הם לא שוכחים שיש בחוץ אנשים, בבוץ, דופקים בדלת, אומרים זה פתוח, אפשר להיכנס. זה לא ביטול תורה, זה תורה, זה קיום תורה. כנסו, כנסו. נעזור לכם, נטפל. אין היה שבת בית קנ"ו, והיה אמונת יתרך ישועות חוסן חוכמה ודעת. ישועות זה סדר נזיקין, נכון, יש הרבה פגעים בחברה האנושית בגלל שליטת האדם באדם, לרע לו. פסוק בספר קהלת, יש אנשים רעים, הם שולטים על אחרים. נו, מה נעשה? צריך להושיע, צריך להציל את האנשים האלה המסכנים. איך? איך אתה מושיע את האנשים? זה סדר נזיקין. מושיע את האנשים מן העוול, מן הסבל. שמונה קבצים, קובץ ב' ר' סמך ז'. העונשים, החוקים. במיוחד בשביל היזק ממון. יכול להיות שני מניעים. אחד מניע טוב, ואחד מניע לא טוב. מניע טוב, אסור לעשות עוול. ואנחנו נמנע מלעשות עוול. מניע לא טוב, אסור לנגוע בשלי. זה שלי. לקחת את שלי? אתה תענש. זה להגן, לא על המסכנים, זה להגן על בעלי הרכוש. המערכת המשפטית של הגויים, היא לא באה להגן על המסכנים, היא באה להגן על הרכוש של האדם. זה שלי. ולכן אסור, מה שאמרנו קודם, אסור ללכת להכרעות של גויים, גם אם במקרה זה פוסקים אותו דבר שאנחנו פוסקים. אתה צריך לשלם 200 שקל, אבל זה לא אותו המניע. מה שקובע את הערך של המעשה זה לא רק המעשה, זה המניע. גם של מצווה, גם של עבירה. יש הבדל אם אתה עושה עבירה
שוגג, מזיד, שוגג הקרוב למזיד, מרד, טועה בדבר מצווה. יש הבדל אם אתה עושה מצווה, נשמע, לא נשמע. עושה מצווה כדי לעבוד את השם, עושה מצווה של לך כבוד, או לקנטר, או להתגאות, או שיהיה לך בריאות, וכסף, וכבוד. המניע. אז יכול להיות שבחוקות הגויים, זאת אומרת משפטי הגויים, והמשפטים שלנו, זה יוצא במקרה אותו תשלום. אז מה אכפת לי ללכת אליהם? אבל זה לא אותו מניע. משפטי הגויים ברובם נובעים מן האנוכיות הגסה שעליה בנויה החברה הפוליטית של האנושיות. זה בא, מערכת החוקים, היא באה לשרת את האגואיזם של הפרט. אצלנו, משפטי התורה, זה בשביל הגברתה של האורה האלוקית וכולו. לכן לפניהם ולא לפני גויים. מה, אתה לא יודע מה זה גויים? אתה לא יודע מה קורה אצלם? החברה האנושית המפורדת ללאומים לוחמים זה בזה ולא רחמים. יונק עדיין ממקור הרישה. עדיין לעתיד לבוא, ותימא לארץ, לתת השם, וזה. עדיין רישה. על זה אתה בונה? יש פסקה קצרה, אורות קופסה מחת. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני אומות העולם. כי כדי להמשיך את גילוי הטוב האלוקי הכללי, הקיים ונצחי, איך? במעטה המעשי של סדרי החיים המוגבלים, צר דווקא הכוחה של הנבואה השלמה שנתייחדה לישראל ואדון הנביאים עליו השלום שנגלה דבר השם לו פה אל פה. כלומר, הנביאים, הם לא יכולים לפסוק דיני ממונות ולא לפסוק הלכות. רק משה רבינו. הרמב"ם אומר, נביא שפסק הלכה אחרי המיטה. כמובן, נביא הוא גם תלמיד חכם. אם הוא פוסק בתוך תלמיד חכם, אין בעיה. אבל לא לומר, מן השמיים אמרו לי שהבשר הזה וזה והחלב חייב מיטה. לא בתור נביא. התורה לא בשמיים. רק נבואת משה. שהיא לילה, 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 מנבואת כל הנביאים. הנביאים אומרים לנו דברים כלליים, דרשו משפט, אישרו חמות, שומר שבת, מחללות, אבל לא הלכות. אז מה זה כתוב? עד שיבוא אליהו, כמו מנה שלישי. אחד יפקיד 200, אחד יפקיד מנה. כל אחד יקבל מנה, מנה שלישי. יהיה מונח עד שיבוא אליהו. תירוץ ראשון, אליהו בתור תלמיד חכם, לא בתור נביא. תירוץ שני, גילוי מציאות אפשר מנביא. הוא לא פוסק, הוא רק אומר, של מי זה? זה בירור מציאות. זאת אומרת, החוקים והמשפטים, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה לא אצל הנביאים. נביאים, דברים כלליים. אל תהיו קציני סדום, אל תהיו עם המורה. אבל כל ההלכות המפורשות, זה הנבואה העילאית, דווקא של משה רבין. ושפטו את העם בכל עת.
הנה היה שבת בית רש כפחת. החיים המעשים הם לי סכסוכים. בני אדם פוגשים זה את זה במהלכם, במלחמת החיים. וזהו יסוד הדין להעמיד את האמת ואת השלום על מכונו. ואז המרירות שבחיים היוצאת מכוח אהבה עצמית הגסה, היא מתבשמת ואינה יוצאת אל הפועל בצורתה הזעומה. אנשים ערבים כל הזמן. אז זה מעורר זעם ושנאה ומרירות. אבל אם כל הזמן אתה מפרק את המתחים, כל הזמן אתה דן, שלם לו, זה מוריד. במה דברים אמורים? כשהדין הולך שלוב יד עם החיים. כשם שזרם החיים הוא הולך ולא הפסק, בבריאות נרטפים ממנו בעל כוחם, כן צריך הדין שיהיה פועל את פעולתו ככל סדרי החיים הקבועים. כל בוחלת, לא עינוי הדין. תחב בלי כסף, תבוא עוד שנתיים, תבוא עוד חודשיים, בינתיים מצטברים מועקות. צריך שמהר מיד. יום אחד מטלפינים, כן. אתה מוכן? דין תורה? טוב. איפה אתם? לא יודע, יישוב סמוך. בסדר, תבואו. באים? צד אחד, צד שני. עורך דין של זה, עורך דין של זה. אמרתי, מה זה? בסדר, אנחנו לא נפל. מה הבעיה? תראה, הוא שילם קופת חולים, כן, לא, קופת חולים, ביטוח לאומי, קופת חולים. אני לא מבין כלום, קופת חולים, ביטוח לאומי, אתה רוצה מבין. לא אומר עורך הדין. הנה, תראה. זה התקנות של קופת חולים. אומר עורך דין שני, זה התקנות של קופת חולים. תודה רבה. מה אתה אומר? אתה צריך לשלם כך וכך וכך. תודה רבה. שלום. אמרתי, רגע, אפשר לדעת למה אתם מבלבלים לי במוח? עניינים של קופת חולים? תלכו רגיל. רגיל זה ייקח שנה. אצלך זה לוקח דקה. תודה רבה. אנחנו מעדיפים אותך דקה. אבל בין שאתה לא מבין כל כך בקופת חולים. תודה רבה, תודה רבה. מאשר הם שמבינים קופת חולים ייקח שנה. צ'יק זק גומרים לעניין וזה. מיד. לכן הם יושבים בשער. יושבים בשער, מה זה בשער? בשוק. יש בשוק, יש בשער, יושבים תחת השער, לומדים. יש ויכוח בשוק, שילמת לי, לא שילמת לי. כן, לא, שער, עוזר, הרב, וזה. 152 שקל, 24 אגורות. נגמר הנושא. יום אחד, דין תורה. הוא קלקל לי את הציוד. למה קלקלת לו את הציוד? הוא שם את הציוד שלו במחסן שלי, אמרתי לו לפנות, הוא לא פינה. כן, אז מה? למה לא פינית? התכוננתי לפנות. כן, אז למה הוצאת? הוא יוציא, שם בגשם, בחוץ, ירד גשם. למה לא אמרת לו? אמרתי לו כמה פעמים. שיוציא. למה לא הוצאת? לא, יסדר. אז אמר לה, אמרת לו שמחר אתה מוציא? לא. אמרתי לו הרבה פעמים. טוב. אמרתי, אתה צריך לשלם. לפני שהוצאת, היית צריך להודיע. מה הנזק? נכתב מזרון אחד. זה כל הנזק? כן, נכתב מזרון. אני מבין במזרונים, אני. מיניתי את השכן שלי, שמיים מזרונים. אתה תגיד לי מה הנזק במזרון. 5 שקלים. הוצאתי החלטה. אתה חייב לשלם 5 שקלים. אחרי חודש בא, זה החלטה שלך. אז מה הבעיה? הוא שילם לך 5 שקלים? כן, אז מה הבעיה? תסתכל בתאריך, כן, זה לפני חודש.
ועד שהתפיסו בלבלבלה, לקח עוד משכנת, מה הבעיה? בינתיים היה פיחות. אז זה לא 5 שקל. הוצאתי שקל, נתתי לו. לא, זה לא בשביל הכסף. זה בשביל העיקרון. באתי לבית הכנסת ולמנחה, הייתי מעוצבן, סיפרתי. בלי השמות כמובן. אמרו לי, למה אתה יושב בדין תורה על 5 שקלים? עושים ממך צחוק. תגיד, פחות מ-500 שקלים, אני לא דן דין תורה. נכון! חזרתי הביתה בורח קרב, מחכים לי 2 ילדים מהגן. מה הבעיה? הוא חייב לי 20 אגורות. למה הרב אחרי 20 אגורות? אמרתי, אמר לי, אם אתה עושה לי את זה, אני אשלם 20 אגורות. למה אתה לא משלם לו 20 אגורות? כי הוא העליב אותי. למה העלבת אותי? ביקשתי סליחה. הוא אומר, הוא ביקש סליחה. הוא לא ביקש סליחה. ביקשת סליחה, כן, עשיתי לו. זה אומר שביקשתי סליחה. הוא אומר שעשה לך. זה אומר שהוא ביקש סליחה. זה לא נקרא. טוב, אני פוסק. 10 אגורות. מה אני יכול לעשות? אמנם החלטתי, אבל בשביל הילד הזה, 10 אגורות, זה כמו בשביל מישהו אחר, 1 מיליון שקל. טוב, עכשיו, תתחבקו. אני התחבקו. חזרו חברים וכל וכל. לכן, צריך לדון בכל עת. לא לתת לדברים להתבשל. דבר אחרון, כי אני כבר עייף. שהיו יושבים, שאחרתי אפס, לדרוש את האלוהים. ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. זה בין היה שבת א' ת'. וכי תעלה על דתך שמשה ודן כל היום כולו. הוא מסביר. אדם דן דין תורה. יש לו הרגשה שזה ביטול תורה. מבלבלים לו במוח. עם שטויות. כמו הרב אריק אוריאל, מכירים? אחד עם זקן וכיפה. באים לו לדין תורה. מבלבלים לו במוח. הורגים אותו. עם השטויות שלהם. איך אתה יודע, היית שם? לא. בלי להיות שם, אני יודע. למה להיות שם? סברה. הנה, הוא לא מכחיש. אבל חייבים לעשות צדק, ולהקשיב, והוויכוחים, והשקרנים, והרמאים, והמבלבלים במוח, והמסבכים. אבל הוא יושב שם, מוסר את הנפש, לעשות צדק בין אדם לחברו. יוצא משם, מסובב לגמרי, בא לישיבה, נותן בשעה 10, שיעור על פורים, קם לתחייה, קם לתחייה. לא נכון, גם שם הוא קם לתחייה, גם שם זה מצווה. מה הוא יותר ממשה רבינו, שיושב שם כל היום? מי הוא בכלל לעומת משה רבינו? זה מה שרבן יושב, גם הוא יושב. מצווה גדולה מאוד, מצווה לעשות צדק בארץ. טוב, עד כאן, עם תוספת אישית.